שלום וברוכים הבאים לסרטון היכרות עם טקסט אנליטיקס טולבוקס, טולבוקס חדש שיצא בגרסת 2017B. שמי שירן גולן, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. אז לפני שנכיר את הטולבוקס החדש, בואו ניישר קו לרגע מה זה בכלל טקסט אנליטיקס. זה למעשה תחום שמטרתו להפיק מידע ותובנות מכמויות גדולות של מידע טקסטואלי. תחום ה-NLP, Natural Language Processing, הוא תת-תחום בעולם הטקסט אנליטיקס, החוקר את הבעיות הקשורות לעיבוד ומניפולציה של שפה טבעית, על מנת לגרום למחשבים להבין דברים שנאמרים או נכתבים בשפות אנושיות. תהליך העבודה בתחום הזה כולל ארבעה שלבים עיקריים כפי שנהוג בעולם הדאטה אנליטיקס. השלב הראשון יהיה גישה למידע. המידע יכול להגיע מקבצים, מדאטאבייסים, ממקורות שונים ופורמטים שונים. לאחר מכן שלב העיבוד המקדים, שלב חשוב בתהליך, בו מנקים את המידע וממירים את המידע למידע נומרי, כדי ליצור מאפיינים בהם נוכל להשתמש בבניית מודלים של Machine Learning. לאחר מכן מגיע שלב בניית המודל, ויכול להיעשות בשיטות מסוג Supervised או Unsupervised Learning, ולאחר מכן נרצה לשתף את המודל הסופי שלנו בסביבת תוכנה, בווב או חומרה. אפליקציות בעולם הטקסט אנליטיקס יכולות להיות זיהוי רגשות בטקסט, למשל, מחדשות או ברשת החברתית. בתחום הפיננסי יש חשיבות רבה לאנליזה מסוג זה. בעולם ההנדסי אנחנו יכולים להסתכל על לוגים, דוחות, סקרים, תחזוקה, סיווג מסמכים וכדומה. כאן למעשה נכנס הטולבוקס החדש. הוא מאפשר לנו להתחיל בקלות לבצע טקסט אנליטיקס ומספק לנו סביבה מלאה לכל שלבי הפיתוח. הטולבוקס החדש מכיל כלים לשלבים שונים בתהליך. נוכל לגשת לקבצים ממקורות שונים ופורמטים שונים, כמו PDF, קבצי וורד, מקורות ווב למיניהם. נוכל לבצע ניקוי ועיבוד מקדים ולהסיר מילים, מילות חיבור, לפצל טקסט למילים, להמיר מילים לשורש המילה. לאחר מכן נוכל להשתמש בשיטות שונות כדי להמיר את הטקסט לייצוג נומרי, ולבנות מודלים בשיטות שונות, באמצעות אלגוריתמים ספציפיים לטקסט, כמו LDA או LSA, או אלגוריתמים נוספים הקיימים בתחום המשין לרנינג הזמינים לנו במטלאב. למשל, נוכל לצייג את המידע באופן ויזואלי על ידי וורד קלאוד, כפי שניתן לראות בדוגמה. זהו וורד קלאוד למעשה של קבצי הקוד של הטולבוקס החדש, אז אפשר לראות שמילים כמו words and function מופיעות מספר רב של פעמים. אם נסתכל על הקוד, נראה שאנחנו מייצרים למעשה דאטה סטור, מצביע על כל הקבצי M בתוך התיקייה של הטקסט אנליטיקס טולבוקס, אנחנו מבצעים קריאה באמצעות read all של הדאטה סטור, ממירים את המידע לפורמט סטרינג, טיפוס משתנה חדש שהצטרף אלינו לאחרונה בגרסאות האחרונות, ולבסוף אנחנו יוצרים איזשהו word cloud. זה למעשה הויזואליזציה שממחישה לנו את ההתפלגות של המילים בתוך הטקסט. אז זה הכל להפעם. אתם יותר ממוזמנים להתחיל ולחקור את הכלים החדשים בעצמכם. למידע נוסף על חידושים בגרסאות האחרונות וסמינרים ציבוריים, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של סיסטמטיקס בלינק המצורף. בהצלחה!